בשביל להצליח בחיים צריך סבלנות. מילה אחת, מילת המפתח. סבלנות. למה? היום אנשים התרגלו, הכל עכשיו. בפת דור האייפונים, הכל עכשיו, הוא צריך עכשיו, הוא מזמין, עכשיו, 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 הוא יודע מה קורה בכל, הכל עכשיו. אין סבלנות. אין סבלנות, אין הצלחה. אתה יכול לצייר ציור בלי סבלנות? אתה מסתכל על הציור, אתה רואה מישהו עושה פס, פס, אתה אומר, איזה צייר, זה קשקשן. חכה רבע שעה, פתאום, רואה, נהיה תמונה, נהיה ציור. זה החיים, אתה רואה משהו קטן, אתה משם מתעצבן. למה השם עשה? חכה, הכל זה ציור, לאט לאט, הכל יצטער לך והכל תבין. הכל סבלנות. זה לומדים מאיפה? מעץ. אתה זורע זרע בקרקע. משקה, לא יצא כלום, אחרי זה כמה חודשים מתחיל לזוז משהו למטה, אתה לא רואה כלום, ולאט לאט, ואז פתאום מתחיל לצאת, ועד שיוצא עץ, ועד שיוצא פירות, ייצאו תיקונים, וסבלנות, וסבלנות, ואז פתאום התורה אומרת לך, שלוש שנים, עורלה, אסור לאכול. עבר סיוט, שלוש שנים, חשלנו סיוט, מצוות השם. מגיע שנה רביעית, רווי, קיצור, זה בסוף מגיע נחת, פירות, בלי סוף. בלי סוף, פירות, בלי הפסקה. הכל עם סבלנות. אם אדם מתעצבן, שם בקרקע, רואה לא גודל, מפסיק להשקעות, מה קורה? לא יגדל לו. לכן, עם סבלנות מצליחים בחיים. בכל דבר בחיים, בלי סבלנות לא תצליח. אדם עושה טיפול פסיכולוגי. ביום אחד הולך לטיפול, רוצה לצאת בלי חרדות? אין דבר כזה. לאט לאט, כל דבר זה לאט לאט. גם התורה הקדושה. אחד אומר, מה, למדתי תורה, לא התחברתי, הנחתי תפילין, לא הרגשתי אורות. לאט לאט, ציור, לאט לאט, עם סבלנות, תגיע לכל. אז מילת המפתח לסבלנות, בכל דבר בחיים, בשלום בית, בזוגיות, בחינוך ילדים, כל דבר, סבלנות, לא לשכוח את זה.